עוד, והצטרפו אלינו כל מי שתכנן להצטרף, ואני רק רציתי להקדים ולהגיד שבעצם זה לא שיעור רגיל, קודם כל, כמו שאתם רואים, בעצם הוא פתח אותו לשלושת הכיתות, כלומר, יש פה חבר'ה גם מזין 2, גם מחד 2 וגם מתת 2, וזה בעיקר לבוא וקצת לדבר על דברים שמעניינים אתכם. ואחד הדברים שראיתי שככה מאוד עשו ועניינו אתכם כל הנושא של מערכת החיסון, נגיפים, וירוסים וכו', שזה הגיוני, כי זה בהחלט הנושא החם כיום בעולם, בעולם, ביולוגיה בכלל. מה? המטרה של היום זה קצת ללמד אתכם על מערכת החיסון. אמא. לקחתי בעצם מצגת שהעברתי לבוגרי תיכון, וקצת עשיתי לה כל מיני התאמות. אני עושה פה עבודה. אני רק אגיד מראש, יכול להיות שאנחנו לא נספיק הכל, אם לא נספיק הכל, אז מקסימום נמשיך, נראה מתי אפשר להמשיך, ואני גם משתדל בפעם הבאה אפשר לדבר. לגבי השיעור עצמו. שאלות לפני שאנחנו מתחילים? כן. מי שלא מדבר, הוא יכול לשים את עצמו על מיוט? כן. יש לו רעשי רקע. כרגע אני לא שומע רעשים, נכון? כרגע אנחנו בסדר? כרגע, אבל לפני שנייה. בסדר גמור. בכל מקרה, חבר'ה, בגלל שזו הפעם קבוצה יחסית גדולה, אז אם יש לכם שאלות תוך כדי, אני יותר נשמח שפשוט תכתבו לי אותם בצ'אט. אפשר לשלוח הודעה לכולם, הודעה פרטית, מה שנוח לכם, אבל נראה שזה ככה יותר נוח. אז באמת, אנחנו מדברים על מערכת החיסון, כזאת כותרת כיפת הברזל של הגוף. זה בעצם המערכת ההגנה שלנו. אנחנו, הגוף שלנו צריך מערכת הגנה, יש לו הרבה מערכות, ואחת מהן היא מערכת החיסון. שבשאלה הראשונה, למה בכלל הגוף שלנו צריך מערכות הגנה? מערכת הובלה הגיונית, צריך להוביל דברים, מערכת העיכול זה הגיוני, מערכת הנשימה זה הגיוני. למה הגוף שלנו צריך הגנה? למה הוא צריך מערכת שהיא מגנה עלינו? אני רוצה ככה לשער, לנחש, לענות. קדימה, חבר'ה. כן, מלודי. הגוף צריך מערכת חיסון במקרה של מחלה או וירוס שהוא יוכל להתמודד איתה ואנחנו לא נמות. אוקיי. אז באמת אנחנו יודעים היום שיש כל מיני יצורים קטנטנים שתוקפים אותנו. ביניהם וירוסים, חיידקים, אפילו פטריות. עכשיו, היצורים האלה הם יצורים נורא נורא קטנים, כלומר, אם אריה תוקף אותי, אז ברור לי שאריה תוקף אותי, ואני מבין מה זה אומר, ואני יודע להתגונן. מצד שני, אני לא יודע שחיידק או וירוס תוקפים אותי, אין לי שמץ של מושג. מעבר לזה, כל הנושא של יצורים מיקרוסקופיים זה יחסית חדש, משהו כמו 300-400 שנה מאז המצאת המיקרוסקופ, שבעצם הבנו שיש יצורים כאלה, לפני זה לא ידעו מה זה, ובכל זאת עיין. אז המערכת ההגנה שלנו היא בעצם מגנה מפני הגורמים האלה, כי אנחנו יודעים שגורמים כאלה שנכנסים, הם פוגעים בגוף, הם עלולים להזיק לנו, להוביל למחלות. אגב, לא רק לנו, כל יצור חי צריך שתהיה לו איזושהי מערכת הגנה. גם צמחים צריכים מערכת הגנה, גם פירות. אם אני לוקח עכשיו איזשהו פרי ואני משאיר אותו בחוץ, הרבה מאוד זמן, הפרי נרקב. מה שבפועל קורה, בעצם ריקבון, זה אומר שעכשיו יש איזושהי פטריה שחדרה לתוך הפרי, לתוך הירק הזה, והשתמשה במזון כדי להגדיל את עצמם, כדי להשתכפל את עצמם. זה בעצם ריקבון, זה הכתמים השחורים או הלבנים שאתם רואים על ידי הפרות, זה לא קרה סתם מהאוויר. קצר. חבר'ה, זה קרה בעקבות מיתר פטריות. אוקיי, שאלה הייתה למישהו, מישהו רוצה להגיד משהו? אוקיי, אז אנחנו צריכים גם להכיר איזשהו מושג מאוד מאוד חשוב, שנקרא אנטיגן. אנטיגן, אנחנו נשתמש במושג הזה עוד הרבה, זה איזשהו חומר או תאים שהם זרים, כלומר שהם לא שייכים לגוף שלנו, והם גורמים למערכת החיסון לפעול.
אז הם אנטי, הם אנטי הגוף שלנו, והגוף שלנו בעצם רוצה להילחם בכל מה שהוא מגדיר בתור אנטיגן. אנחנו בהמשך נבין שלפעמים הגוף קצת מתבלבל, אני חושב שדווקא דברים שיש לנו הם אנטיגנים, בעצם זה נניח אלרגי. אלרגיה זה מצב שבו הגוף מזהה משהו שהוא תקין בתור אנטיגן, ואז הוא נלחם בו. אלרגיה זה תגובה שבאת חיסונית שהיא לא תגובה תקינה, לא תגובה רגילה. עכשיו, כדי להתחיל ללמוד קצת על מערכת החיסון ועל מערכות ההגנה, אז אני רוצה ככה לספר לכם איזשהו סיפור, סיפור דמיוני, אבל אולי הוא יעזור לנו להבין כל מיני דברים. נניח, ואתם בימים רגילים, שהבית ספר פעיל וכולנו יכולים להסתובב בחוץ וכולי וכולי, יצאתם לרחוב, נתקלתם בחבורה של חבר'ה ככה לא הכי סימפטיים, וקצת היה ויכוחים, צעקות, הם מאיימים להרביץ לכם, לתפוס אתכם וכולי וכולי. ועכשיו אתם כמובן נערים טובים, נערות טובות, אתם בורחים. מה לכם להתמודד עכשיו עם חבורה של ילדים שהם אולי קצת יותר מכם. אבל הם יודעים איפה אתם, איפה אתם לומדים. והם אומרים לכם, מחר, מחר, תדאגו, אנחנו נגיע לכם לבית ספר. אז נניח ואותם ילדים מגיעים לבית ספר, והם רוצים להיכנס לבית ספר שלנו. מה יעצור אותם? האם הילדים יכולים להיכנס חופשי, או שבכל זאת יהיה איזושהי קו הגנה שיעצור אותם? מי רוצה ככה לענות? השומר, יפה, אז לא סתם, יש לנו את נחמן, שהוא השומר. איך הוא יודע שהילדים האלה הם מבית ספר אחר? איך הוא מזהה ילדים מהבית ספר שלנו, לומד ילדים מבית ספר אחר? יפה מאוד, לפי הסמל בית ספר, בעצם אחת הסיבות המרכזיות שעוברות לנו לזה שאתם כולכם מגיעים לבית ספר עם חולצה אחידה, אז נחמן יודע שמי שמגיע עם החולצה הוא תלמיד בית ספר, מי שמגיע בלי החולצה או עם חולצה אחרת הוא לא התלמיד של הבית ספר. האם יש דרך אחרת לילדים האלה להיכנס, הם יודעים שהשומר יעצור, אתם יש להם אולי דרך אחרת להיכנס לבית ספר? יש לכם רעיון? אוקיי, לטפס על השער, לטפס מעל הגדר, אוקיי, דברים כאלה. אז באמת, אנחנו מבינים שהגדר ובעיקר... אני באמצע שיעור, אני לא יכול לעזור. נחמן השומר שלנו הם קו ההגנה הראשון, שהם אומרים רק מה ששייך לבית ספר, נכנס לבית ספר, ומה שלא... עכשיו, נניח לילדים האלה... אז אמרנו, מה הם יכולים לעשות כדי להיכנס? אז או לקפוץ או לטפס, ואז ככה הם בעצם עוקפים את ההגנה. עכשיו נניח והם הצליחו להיכנס. הם עכשיו נמצאים, עברו את השער, הם נמצאים בתוך הרחבה של הבית ספר, והם בדרך לכיתה שלכם. הם יודעים איפה הכיתה שלכם. מה עכשיו בתוך הבית ספר יכול לעצור אותם? אוקיי, יפה, אז באמת יש לנו מורים, יש באמת תורנות של מורים, כל מורה בהעסקה צריך לשבת באיזושהי פינה, באיזשהו אזור, וגם הוא יבוא יודע לזהות תלמידים ששייכים לבית ספר או לא, מורים בהנחה שהם גם מכירים את רוב התלמידים, אז הם יודעים ממש גם לזהות אותם גם בלי החולצות, אז יש לנו בעצם עוד איזשהו קו הגנה בתוך הבית ספר שמונע מהתלמידים האלה להתקדם, שזה קו ההגנה השני, המורים שלנו. איך הילדים יכולים להתגבר על קו ההגנה השני? בהנחה שיש מורים, מה הם יכולים לעשות? מה אתם אומרים? אוקיי, יפה. אז בואו נראה. להתחזות את התלמידים, כלומר לשים איזושהי חולצה שהיא ככה. להתחבא, אבל אתם לא צריכים להתקדם, כלומר ללכת שהמורים לא יעזרו, להתחמק, להרביץ למורים, לתקוף את המורים, אנחנו רואים שעד כמה שזה נראה מוזר, יש כאלה שיכולים לעשות את זה. אז באמת יש פה עוד איזשהו דבר שהילדים האלה צריכים להתגבר עליו. נניח והם הצליחו לעשות כל הדבר הזה, עכשיו הם נכנסו לכיתה שלכם, ועכשיו הם רואים אתכם, ובכיתה עכשיו זה הפסקה, אין מורה, אין שומר, הילדים האלה עכשיו באים ומתחילים לעשות בלגן בכיתה. איך אנחנו יכולים לעצור אותם? הילדים כבר בתוך הכיתה, מה אפשר לעשות כדי לעצור אותם? מה אתם אומרים? רעיונות.
להשמיד את הכיתה, זה קצת קיצוני. אוקיי, לקרוא למורה, להרביץ להם בחזרה, או שבאמת הלך עלינו, מים קרים, אולי קצת ירגיע אותם. אוקיי, אז באמת לקרוא למורה, ילדים יהיו לי, אז דינו כל המנהל, להגיד בחזרה, יפה. בעצם איזושהי דרך שהיא דרך התמודדות, אבל כולם מבינים שהיא קצת יותר מורכבת. אז נניח וקראנו למורה, למנהל, אפילו ישראל הגיע, ועכשיו הוא טיפל בהם, סילק אותם. אבל הילדים האלה אמרו, אל תדאג, אנחנו מחר נחזור, ואנחנו כבר יודעים את כל העסק. אז מה עכשיו ישראל צריך לעשות? אם הוא יודע שהילדים האלה מחר יתקפו שוב את בית ספר, מה הוא צריך לעשות? עכשיו, אתם עכשיו ישראל, אתם המנהל של הבית ספר, מה אתם עושים? אוקיי, להגביר את השמירה, רעיון מצוין. להתקשר להורים שלהם, אנחנו לא יודעים מי ההורים שלהם. אוקיי, להראות לנחמן מי התלמידים, להתקשר למשטרה, לשים מורים, אוקיי, יפה. יפה. אז בעצם אתם מדברים פה בעיקר עניין של תגבור, ובעיקר לדעת לזהות אותם מראש, להיות מוכנים לזה. אז עד כמה שהסיפור הזה הוא נראה לנו מאוד מאוד מוזר, הדבר הזה קורה בגוף שלנו בכל רגע נתון כל הזמן. כל התיאור, כל הסיפור הזה שסיפרתי לכם, זה בעצם מה שחיידקים ווירוסים עושים לגוף שלנו, וככה הגוף שלנו מתמודד, ממש כמו בית ספר עם שלושת קווי ההגנה. הגדר ונחמן שנמצאים בכניסה, אמרנו, זה קו ההגנה הראשון. הוא מונע חדירה, שכלל לא ייכנסו לעזר של הבית ספר. המורים שנמצאים בתורנות, בעצם ברחבת בית ספר, הם קו ההגנה השני. הם באים שוב לגבות ולזהות מה קורה למי שנכנס. הזעקת גורמים נוספים, זה בעצם קו ההגנה השלישי, זה כבר ממש מצב חירום שהגוף מותקף, אבל עדיין גם בגוף שלנו יש לנו את הדבר הזה. ותגבור כוחות בעתיד, כן, משטרה, הורים, כל הדברים האלה, זה בעצם מה שאנחנו נקרא לו זיכרון חיסוני של הגוף. ממש מרכיב מאוד מאוד מיוחד, ייחודי למערכת החיסונית, היא אחת המערכות היחידות שלומדת. להבדיל משאר המערכות, אולי אני שם את מערכת העצבים בצד, כי בכל זאת מוח לומד, אבל שאר המערכות לא לומדות, הכבד לא לומד, הלב לא לומד, מערכת החיסון לומדת. בהמשך נבין איך היא עושה את זה. אוקיי, אז זה ככה איזושהי הגבלה, ועכשיו אנחנו ניכנס ולפרט על כל אחד מהקווים, מה בעצם הוא עושה ואיך הוא עובד. שאלה אחרת, קחו את אותו סיפור, אבל הפעם זה ילדים מהבית ספר שלנו, שהחליטו לתקוף. איך ילדים משכבה אחרת, או אפילו מאותה שכבה. מה יקרה במצב כזה? האם זה יותר חמור, פחות חמור, ואם זה, אז למה? לא, אני לא מדבר על התגובות, אני מדבר מבחינת מה קורה. אנחנו הרי מבינים שקו ההגנה הראשון הוא לא יעיל, כי הם כבר בבית ספר. אפילו קו ההגנה השני הוא פחות יעיל, כי אני לא יודע עכשיו מה מורה יודע לעשות, או מה, אם המורה יודע להתמודד איתו או לא. אבל בעצם זה מקרה שהוא הרבה יותר חמור. כלומר, הרבה יותר קשה לעצור אותם, בגלל שאנחנו לא מזהים אותם בתור גורם זר. ויש הרבה מאוד מחלות שהן מחלות שהן בעצם מחלות של מערכת החיסון. מערכת החיסון שלנו, מערכות שהן מתחילות תוך הגוף שלנו, הרבה יותר קשה להתמודד איתן, כי הגוף שלנו לא מגדיר אותן בתור גורם זר. ואחת הסיבות שמניח לצורך עניין, מחלת הסרטן היא מחלה קשה, כי היא מתחילה בגוף שלנו. כי זה לא משהו שנוצר מווירוס או חיידק או משהו כזה, זה הגוף שלנו, ולכן הגוף שלנו בהתחלה לא מזהה את זה בתור משהו שלילי. כי זה חלק מהגוף עצמו. זה עוד סוג נוסף של מחלות. אוקיי. אז באמת קו ההגנה הראשון שלנו, כמו שלבית ספר יש גדר, גם לנו יש גדר, וזה האור. עד כמה שזה אולי נשמע קצת מוזר, האור הוא חלק ממערכת החיסון, הוא חלק ממערכת ההגנה שלנו, כי הוא בעצם מונע חדירה של גורמים. דברים לא יכולים להיכנס לגוף שלי, כי האור שלי הוא אור אטום, תאים מאוד מאוד צפופים, ולכן אין אפשרות להיכנס. איפה בכל זאת יכול להיכנס? דרך פתחים שיש לנו בגוף, פה, אוזניים, עיניים, פצעים פתוחים, כל הדברים האלה. הם בעצם הדרך של החיידקים והווירוסים להיכנס. זה עניין לבריאות.
איך חיידק, סליחה, איך וירוס הקורונה נכנס לנו לתוך הגוף? דרך איזה מהפתחים שרשמתי לכם פה? דרך האף דרך האף. לפה. בעיקר דרך הפה והאף, ואז הוא מגיע למערכת הנשימה. כן, וירוס הקורונה הוא וירוס שהוא בעיקר... הפה ועיניים. הוא מתמקד בעיקר במערכת הנשימה, הוא יכול גם להיכנס דרך העיניים. הפה ועיניים. הוא יכול להיכנס גם דרך העיניים, אבל בסופו דבר, המטרה שלו, היעד שלו, זה מערכת הנשימה, ולכן באמת להיכנס דרך הפה והאף, זה משהו מאוד מאוד חשוב. מצד שני, פצעים פתוחים זה באמת משהו שהוא מאוד מסוכן. אם הגוף שלי עכשיו עם האור נפצע והאור עכשיו פתוח, והוא לא נסתם בצורה מהירה, אז יש סכנה שבאמת ייכנסו לשם חיידקים או וירוסים, ואז מה שיקרה, יקרה בעצם זיהום. לפעמים, בגלל זה אנחנו ישר מנקים פצעים, מחטאים אותם, שמים עליהם יוד, על הסיבות שנוסיפים יוד על פצעים, זה כדי להרוג את כל החיידקים שנמצאים שם, כי יוד הוא חומר מאוד מאוד רעיל. לנו הוא פחות רעיל, כי הוא במינונים נמוכים, אבל... הוא הורג חיידקים, ולכן הוא גם קצת שורף שאנחנו שמים אותו. הוא בעצם פוגע גם קצת מים. בתוך המערכות האלה, ובעיקר במערכות של מערכת הנשימה, יש לנו בעצם ריסים או שערות, שעוזרים לנו לסמם, ועוזרים להגן מפני גורמים זרים. זה בעיקר יש לנו, אתם יכולים להרגיש, בעיקר באף. אחת הסיבות שאומרים שנשימה דרך האף היא בריאה יותר מאשר נשימה דרך הפה, כי יש סינון. כשאני נושם אוויר דרך האף, אז האוויר עובר דרך השערות, ואז גם חיידקים, גם וירוסים, אפילו גם אבק, נתקע שם ולא מגיע אליי לרדות. לעומת זאת, אם אני נושם דרך הפה, אז אין סינון והכל מגיע ישר. עכשיו, זה לא לגמרי נכון, כי בתוך קנה הנשימה יש לנו גם שערות. אז גם אם אני נושם דרך הפה, זה נתקע, אבל אם זה נתקע בשערות בקנה הנשימה, זה הרבה פחות נעים, וזה לצורך העניין, אם אתם, רואים אנשים שהם... מהשני סיגריות שמשתעלים, זה בעיקר כי האשן מצטבר אצלם בתוך כאן אנשים מהשערות האלה, וזה ככה נורא מאוד לא נעים להם, הם מנסים להוציא את זה החוצה. איך אנחנו מוצאים את זה החוצה? בעיקר בעזרת שיעולים, התעצויות, כל הדברים האלה, זה בעצם הדרך של המערכת הנשימה שלנו, לפלוט את הדברים האלה החוצה, ולכן זה בריא להתעטש, זה סימן של מחלה, אבל באופן כללי, זה תגובה של הגוף, ולא תגובה של המחלה, וככה בעצם היא מגינה עליהם. אז זה לגבי קו ההגנה הראשון, שזה אמרתי, האור, מחסום פיזי, שפשוט מונע מהחלקים להיכנס, כמו הגדר שלנו. שאלות לגבי החלק הראשון? רואי? כן. מה קורה כאשר אתה מקי? כאשר אתה? מקי. מקי. זה יותר קשור למערכת העיכול, אבל באופן כללי, כשאנחנו אוכלים, אז האוכל נכנס קודם כל ישר לקיבה. ואז שם הוא בעצם עובר איזשהו תהליך פירוק ראשוני. אם בשלב הזה הגוף מרגיש שיש שם משהו שהוא לא תקין עבורו, יכול להיות מחלות, יכול להיות מזון מקולקל, יכול להיות דברים כאלה ואחרים, הוא בעצם מקבל את ההחלטה להוציא את זה החוצה. זה עניין של הקאה. זה יכול לבוא מאוד גורמים אחרים, נניח שאתם מכירים, לפעמים קצת יש בחילה אם אני נוסע ברכבת הרים או דברים כאלה, או בעצם זה עושה קצת בלגן בקיבה, ואז הקיבה מנסה לפלוט החוצה. אבל זה פחות קשור למערכת החיסון, יותר רלוונטי למערכת העיכול עצמה. אוקיי? אוקיי, תודה. אוקיי. אז קו ההגנה השני שלנו, יש בו תאי דם לבנים, תאי דם לבנים שנקראים בלעניים, או פגוציטים. אם אתם זוכרים, לפחות הכיתות שיצא אליהם לראות את פרק החיים, באיזשהו שלב, היו את השוטרים עם המדים הלבנים, שהם בעצם שהם מזהים ויש להם את הפה הגדול הזה, זה בעצם מה שהם עושים. הם נמצאים בזרם הדם, הם תאי דם לבנים, הם מסתובבים, והם יכולים לצאת מזרם הדם ולהגיע לכל הגוף. כי אדם מגיע לכל הגוף. ומה שקורה בתאים כאלה, הם יודעים להבדיל בין תא שהוא עצמי לתא שהוא זר, כלומר, הם לצורך העניין המורים. המורים יודעים להבדיל בין התלמידים של הבית ספר לבין התלמידים שהם לא בבית ספר. וברגע שהם מזהים תלמיד שהוא לא בבית ספר, הם בולעים אותו, כן? אז המורים שלנו לא עושים את זה, אבל זה מה שהתאי דם לבנים עושים. ברגע שהם מזהים גורם זר, הם בולעים אותו, זה מה שהם יודעים לעשות. לא אכפת להם חיידק, וירוס, פטריה, לא משנה מה.
וככה זה נראה, זה סרטון שאני מניח שהראיתי לחלק מכם. אתם רואים פה בעצם פה דם לבן, בולען, שהוא מסתובב, הוא מזהה חיידק, זה העיגול השחור הזה, והוא מתחיל לרדוף אחריו. כל העיגולים הקיים מסביב זה תאי דם אדומים, כלומר זה מה שקורה בתוך הדם שלנו. אז התאי דם הלבנים, הפגוציטים האלה, הם פשוט רודפים, רודפים, רודפים אחרי החיידקים, לא אכפת להם איזה חיידק זה, הם בולעים אותו. עכשיו לא רק שהם בולעים אותו, הם גם מאוד מאוד עמידים, הם יודעים גם לבלוע חיידקים וגם לפרק אותם, בלי שהחיידקים האלה יפגעו בהם בעצמם. אז זה קו ההגנה השני. כשאנחנו מדברים על הקו ההגנה הזה, אנחנו רואים שאיתו בעצם, התגובה עצמה היא תגובה לא ייחודית. כלומר, זה לא נגד חיידק ספציפי. זה באופן כללי לגד כל מה שהוא גורם זר. אמרתי, הרבה פעמים נניח אלרגיה, זה מצב שבו תאי דם האלה הם משתגעים, והם חושבים, נניח מי שאלרגי לבוטנים, הם חושבים שבוטנים זה גורם זר, ואז הם מתחילים לתקוף אותו ולהפעיל את המערכת החיסונית. אוקיי, יש פה שאלה, אז למה זה לא עובד עם הקורונה? זה עובד. המערכת החיסונית שלנו נלחמת בקורונה. אבל קודם כל, לקורונה יש שתי יתרונות מרכזיים. הקורונה, אתם זוכרים שדיברנו, אמרנו שהדבר הראשון שקורונה עושה, היא חודרת לתוך התאים שלנו. עכשיו, התאי דם האלה, הם לא יודעים לבלוע התאים שלנו. ברגע שהווירוס נכנס לתוך התא שלנו, אז התאים האלה כבר לא יודעים מה לעשות. ולכן, הווירוס, אם הוא נכנס לגוף, אם הוא בשלבי כניסה לגוף, הם יכולים לעשות את זה. אבל תחשבו עכשיו, אם נושם אוויר ויש בו קורונה, ועכשיו זה ישר מגיע לי לריאות, אז בבת אחת זה נכנס לי לתוך התאים, וזה מתחיל להדביק אותי. אז זה הבעיה הראשונה. הבעיה השנייה, שגם אחר כך הקורונה, ברגע שהיא משתכפלת, ואז היא מפיצה את עצמה, היא מפיצה כמויות אדירות. מיטה אחד יכול לצאת עשרות אם לא מאות וירוסים חדשים. ואז אם דמיינו עכשיו במקום חיידק אחד, 100 חיידקים, אז אתה האדם הזה אחר יכול לרדוף, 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 הוא ירוג אולי חצי מהם, הוא יכול להרוג 90%, אבל עדיין 10% נשארו להדביק את האחרים. ולכן מהבחינה הזאת, הקורונה היא וירוס, באופן שלו היא וירוסים מאוד יעילים כנגד המערכות האלה, הם בעיקר עובדים דרך מערכת ההגנה השלישית, שאנחנו תכף נדבר עליה. אוקיי, שאלה נוספת. אז למה לא נותנים לכולם לכלות ואז לפתח עמידות, כמו שעושים בחיסונים? טוב, אנחנו נדבר על חיסונים בהמשך, כי זה באמת נושא מאוד מאוד מעניין. היה רעיון כזה, אני לא יודע אם שמעתם או לא, אבל כשזה התחיל הנושא של הקורונה, אז הייתה החלטה בבריטניה, לא להגדיל את התנועה, שכולם המשיכו לחיות כרגיל, והרעיון היה, אוקיי, בואו ניתן לכולם לכלות במחלה הזאת, כולם יפתחו את החסינות, ואז ברגע שאולי תפקו חסנות, כבר אין שום בעיה. העניין הוא שהווירוס הזה, יש לו יכולת, אחוזי התמותה הם יחסים גבוהים. הרבה פעמים שומעים בחדשות, 2-3%, זה כאילו נשמע לכם מעט, אבל זה המון ביחס תורך העניין לווירוסים אחרים. אם אני עכשיו לוקח לצורך העניין, כן, נגיל חישובי קצר, אם עכשיו אנחנו, מדינת ישראל, כמה אוכלוסייה של מדינת ישראל? 8 מיליון? 2% מהאוכלוסייה, כן? נניח שכולם יחלו, 2% מהאוכלוסייה. כמה זה יוצא? תפתיקו לי במחשבון למי שיש לו את זה בשלוף. כמה זה 2% מ-8 מיליון? נו, איפה החישובים, חבר'ה? כמה? משהו בסגנון של 160 אלף. 160 אלף. אוקיי, מדינת ישראל, מדינה פצפונת, 160 אלף הרוגים, נפטרים, אנשים שמתים. אני לא יודע אם זה מחיר שאנחנו מוכנים לשלם בשלב הזה, או בשום שלב אחר. מעבר לזה, דבר נוסף, אנחנו מדברים פה לא רק על האחוזי נפטרים, מדברים כאן על אנשים שהם חולים במצב קשה. כל עוד מצב מספר, אנשים שחולים בקשה כרגע בישראל הוא ברמת המאות, מתי החולים מסוגלים להתמודד עם זה. אם עכשיו אנחנו נקפוץ למצב שיש עשרות אלפים או מאות אלפים, מתי חולים לא יוכלו להתמודד איתם. לא יהיה מספיק מיטות, לא יהיה מספיק מערכות הנשמה. ואז מה שיקרה, פשוט אנשים שהם נמצאים במצב קשה לא יקבלו טיפול רפואי, וגם הם יוכלו למות מהמחלה, זאת אומרת, המספר הזה הוא המספר המינימלי.
ולכן אחד הרעיונות אומרים, אוקיי, יכול להיות שבסופו של דבר כולם יכולו במחלה הזאת, אבל בואו נעשה את זה בצורה הדרגתית. בואו נעשה את זה כל פעם, איזה כמה מאות או כמה אלפים, כדי שבתי החולים יוכלו להתמודד איתם. כן, כנראה שאנשים ימותו ואין מה לעשות, אנשים נפטרים ממחלות יום-יום, אבל בואו ננסה להקטין את המספר הזה, ובעיקר להקטין את העומס על הבתי חולים. אם יש עומס על בתי חולים, גם אנשים שחולים במחלות אחרות נפגעים, ולכן יש פה בעיה שהיא מתגלגלת וגדלה לאט לאט יותר. עוד שאלות לגבי זה? אוקיי, אז בואו נמשיך. ובעצם מה שקורה בסופו של דבר מהתגובה הזאת היא מתפתחת מוגלה. כן, יש לכם פצעים או דברים כאלה, ואתם רואים שלפעמים זה קצת מתנפח או נהיה כואב, זה בעצם מוגלה. מוגלה זה משהו שהגוף שלנו מייצר, אחרי שהרבה תאי דם לבנים בלעו את החיידקים, הם בסופו של דבר מתים, ומסתברים באיזשהו מקום מסוים, ואז לאט לאט זה מתפרק. מוגלה זה תגובה של הגוף, זה מוגדר בתור משהו חיובי, זה לא מחלה, זה תגובה של המחלה. תגובה כנגד מחלה. אוקיי, אנחנו עוברים עכשיו למערכת השלישית, והיא לא ספק המערכת המעניינת מכולם והמורכבת מכולם, והיא בעצם מערכת החיסון. היא קו ההגנה השלישי. זה המצב שבו תוקפים את הגוף שלנו, ועכשיו הגוף שלנו צריך להזיק עזרה ולהתמודד איתה. אז המערכת עצמה, יש לה שוב, היא מורכבת מתאי דם לבנים, אני עשיתי פה באמת חלוקה כמה שיותר קטנה, לא להעמיס פה יותר מדי יהיה נתונים או דברים כאלה ואחרים, אבל יש בעצם מה שנקרא לימפוציטים. יש שני סוגים. יש לימפוציטים מסוג T, שהם, מה שהם עושים, הם מתחברים לאנטיגנים, אני מזכיר לכם, אנטיגנים זה החומר הגורמי מחלה, נקשרים והורגים אותם. כן? מה שנקרא killer cells, הם הורגים אותם. לימפוציט B, מה שהם יודעים לעשות, הם יודעים לייצר נוגדנים. אז קודם כל בואו נראה את הדוגמה. ככה נראה לימפוציט T. אתם רואים שהלימפוציט הזה הוא נקשר לתא, והוא פשוט מפרק את התא מבפנים. זה מה שהוא יודע לעשות. עכשיו, הדבר הזה הוא סופר קריטי לווירוסים. כי אמרנו שווירוס, מה שהוא עושה, הוא נכנס לתוך התא ומשאיר לשכפל את עצמו. אם הגוף שלנו ידע לזהות התאים האלה לפני שהם מתפרצים, הוא יוכל להרוג אותם, ואז הוא פוגע בכל מנגנון השכלול, מנגנון השכפול. אז לימפוציט T שיודע לזהות תאים נגועים, זה משהו שמאוד מאוד חשוב, כדי שהגוף שלנו יוכל להתמודד איתם. לימפוציט B, מה שהם עושים, הם מייצרים נוגדנים, כן? זאת אומרת, הדברים הקטנים מפרק החיים, נוגדנים זה חלבונים, זאת אומרת, זה מולקולות יחסית קטנות, שגם הם יודעות להיקשר לאנטיגן מסוים ולהרוג אותם. עכשיו, שימו לב שמשהו שיש פה, שני מילים מאוד מאוד חשובות, קשירה ספציפית ואנטיגן מסוים. כלומר, נוגדנים כנגד מחלה מסוימת יכולים להיות רק נגד אותה מחלה. אתם יש לכם נוגדנים בגוף להרבה מאוד דברים, אבל כרגע לרובנו אין נוגדנים נגד הקורונה. ולכן, אנחנו, הגוף שלנו לא יודע להתמודד איתם. אז אולי אתם קצת שמעתם וקוראים בחדשות, אחד הדרכים שמנסים לפתח חיסון זה לפתח נוגדנים. למצוא בעצם נוגדנים שנוצרו בצורה טבעית אצל אנשים, אנחנו תכף להבין להמשך איך זה קרה, ולשכפל אותם, ואת זה בעצם להזריק בתור איזושהי תרופה. אם אנחנו נמצא נוגדנים שהם נגד קורונה ונדע לייצר ולשכפל אותם, אז זה ממש יכול להיות סוג של תרופה נגד המחלה הזאת. עכשיו, כמו שעברתי, התגובה הזאת היא תגובה ייחודית. כלומר, לכל סוג מסוים של אנטיגן או כל סוג מסוים של מחלה, יש את התגובה שלו. אוקיי? שאלות על קו ההגנה השלישי או על מערכת החיסונית שלנו? אוקיי, נשאלה פה שאלה לגבי וירוס מאוד מאוד ספציפי, לגבי HIV. אני אדבר עליו בהמשך. כי הוא באמת עושה משהו מאוד מאוד מיוחד, וכרגע אין איזושהי דרך להתמודד איתו, ואנחנו... אני צריך להבין למה. קודם כל צריך להבין מה זה הווירוס הזה, כדי להבין למה אפשר להתמודד איתו. אוקיי, אז כמו שאמרתי, המערכת החיסונית שלנו יוצרת נוגדנים. ברגע שהיא יוצרת את הנוגדנים האלה, זה אומר שהיא עכשיו יודעת להתמודד עם המחלה הזאת. עכשיו, הגוף שלנו אמרתי, המערכת החיסונית היא מערכת לומדת. כלומר, אחרי שהיא יודעת לייצר את הנוגדנים האלה, היא שומרת עליהם. כלומר, אם יש איזשהו לימפוציט מסוים שיודע עכשיו לייצר נוגדנים נגד קורונה, הגוף שלנו ישמור עליו. הוא פשוט כל הזמן ישמור, ישכפל אותו שיהיה יותר ויותר,
ואז ככה הגוף שלנו יוכל לייצר כל פעם את הנוגדנים האלה. ואז, מה שקרה בפעם הראשונה, לקח לגוף קצת זמן להגיב לזה. לקחנו קצת זמן להתמודד, ללמוד את הווירוס ולהגיב לו. אבל בפעם השנייה, התגובה תהיה הרבה יותר מהירה והרבה יותר חדה. אתם רואים, יש פה גרף, מדבר אומנם על חיידק, אבל זה אותו דבר גם לגבי וירוס. בהתחלה שהחיידק חודר, התורים שלוקח קצת זמן, וכמות הנוגדנים שהוא מייצר היא יחסית קטנה. לעומת זאת, בפעם השנייה שהחיידק יחדור, התגובה תהיה הרבה יותר מהירה, וזה נכון לפעם השנייה, שלישית, חמישית, עשירית. בעצם ברגע שהגוף שלי יודע לייצר נוגדנים, כל פעם שהוא יתקל במחלה הזאת, מיידית הוא יבוא להתמודד איתה, ברמה שאני אפילו לא אשים לב שאני בכלל חולה. לדוגמה, אחת המחלות שאנחנו מכירים זה הבעבועות רוח. הבעבועות רוח, זה, אומרים, זה מחלה שחולים בה רק פעם אחת. אבל בפועל, אתם חולים במחלה הזאת כל הזמן. כל פעם שאתם באים למגע עם מישהו שיש לו את זה, זה וירוס, והוא תוקף אתכם. אבל בגלל שהגוף שלכם כבר מכיר אותו, אז הוא ישירות מייצר את הנוגדנים כל כך מהר, שאתם אפילו לא מרגישים, אפילו אתם לא מרגישים פצע או הבועבועה אחת שנוצרת. כלומר, הגוף שלנו כל הזמן מותקף, כל הזמן מגיע לנו. וזה נכון גם לגבי הקורונה. הרעיון אומר, ברגע שאני אפתח חסינות, יכול להיות שהווירוס הזה ימשיך וימשיך וימשיך, אבל אני כבר אהיה חסין. אז זה לגבי מה שזה קורה. עכשיו, אחד עולים פה שאלות של מה קורה אם המחלה עוברת מוטציה, ובהקשר באמת של שפעת. אז נכון מאוד, שפעת זה וירוס, אבל אחד מה שמיוחד בווירוס הזה, שהוא עובר שינויים מאוד מאוד מהר. ה-DNA שלו משתנה מאוד מהר, ואז מה שקורה, הוא בעצם משנה את המעטפת שלו. הדרך שלנו, אמרנו, זה כמו נחמן בשער, הדרך שלנו לזהות גורמים זרים, זה לפי החולצות. עכשיו, לצורך העניין, נניח הילדים שבאו, תקפו את הבית ספר, לכולם היו חולצות, נניח, אדומות. עכשיו אומרים, חבר'ה שומע, פעם באה שיבואו חבר'ה עם חולצות אדומות, הם לא בסדר. מה הילדים האלה יעשו? אמרו, בואו נביא חולצות צהובות, לא יזהה אותם. זה משהו מאוד מאוד דומה למה שהשפעת עושה, היא בעצם כמעט כל שנה עוברת איזושהי מוטציה שמשנה קצת את המעטפת שלה, ואז הגוף שלנו בעצם לא מכיר אותה, לא זוכר אותה עד כמה שהיא דומה. מצד שני, בגלל שהיא יחסית דומה לשפעת הקודמת, אפשר לפתח לה חיסון בצורה די פשוטה, ולכן כל שנה אנחנו מפתחים חיסון חדש כנגד וירוס השפעת. אבל זה לגבי זה, שוב, יש וירוסים שמשתנים יותר מהר, ויש וירוסים שמשתנים יותר לאט. לגבי הקורונה אנחנו עדיין לא יודעים. אנחנו עדיין לא יודעים, כי זה משהו שצריך לקחת זמן, צריך לחקור, זה עניין של שנים, לא עניין של כמה חודשים, כדי להבין באמת מה קצב המוטציות והשינוי שם. עוד שאלות לגבי זיכרון חיסוני? אוקיי. עכשיו, עוד דבר נוסף, שאולי לפעמים נראה לנו קצת בעייתי, זה דלקת. הרבה פעמים שיש לנו דלקת, אנחנו חושבים שאנחנו חולים. אבל בעצם דלקת זה דוגמה חיובית. דלקת זה משהו שהגוף שלנו עושה כאשר יש לנו פציעות, כאשר יש לנו זיהומים. כלומר, אם עכשיו יש לי חדירה של חיידק, בעצם דלקת זה הדרך של הגוף שלי לבוא ולהתמודד איתה. מה שקורה, בעצם אמרנו השלב הראשון, יש לנו את התאים הבלניים, הם מזהים את הגורמים הזרים ומתחילים לחיים בהם. אבל לפעמים יש יותר מדי, לפעמים הגוף לא יודע להתמודד עם כולם בבת אחת. ואז מה שהוא עושה, הוא מזעיק את המערכת החיסונית, כן? הוא מזעיק את הלימפוציטים שיבואו ויעזרו לו. ואז מה שקורה, הכלי דם באותו אזור מתרחבים, כן? כדי שכמה שיותר דם יגיע, שיגיע מהירות, ואז האזור מתחיל להיות אדמומי. זה דלקת, זה בדרך כלל יש אזור אדמומי באזור הזה. מעבר לזה, הגוף שלנו מתחיל לעלות טמפרטורה. שוב, חום זה לא בגלל המחלה, זה תגובה למחלה. חום הוא גם הורג חיידקים, הוא גם גורף לגוף שלנו לזוז יותר מהר, לפעילות יותר מהירה, והוא גם מאלץ אותנו לנוח. זה משהו שתמיד מאוד מאוד חשוב. עוד פעמים שאומרים לכם, יש לכם שפעת או אפילו צינון, לנוח ולשתות מים. תנו לגוף לעשות את שלו. זה הדבר המרכזי. אז חום זה תגובה של הגוף, זה לא תגובה של המחלה. ולכן, דרך המיידית לעשות בדיקות, נניח, עכשיו לקורונה, מי שיש לו חום, כנראה שהוא חולה במחלה. גם אפילו כאב, לפעמים כואב לי באיזשהו אזור, זה בעיקר כדי לא לגעת, שאני לא אזיז את הדברים האלה, לתת לגוף לעשות את שלו, אז זה בעצם דלקת. עכשיו, דלקת יכולה להיות ספציפית לאזור, כן, יש דלקת חניכיים, דלקת ריאות, דלקת אור, דלקת בכל מקום כזה או אחר,
בעיקר זה נגרם על ידי חיידקים שמגיעים, מזהמים את אותו אזור, ואז הגוף שלנו צריך להתמודד. אנחנו היום יודעים דרך נוספת להתמודד עם זה, וזה האנטיביוטיקה. אנטיביוטיקה זה בעצם תרופה שהיא הורגת חיידקים. האנטיביוטיקה הראשונה שפותחה הייתה הפניצילין, על ידי הבחור פה בתמונה, ברח לי השם שלו עכשיו, סניגל, פינגל, לא זוכר בדיוק, אבל הוא בעצם פיתח אותה, הוא גילה שעובש, שזה פטריות, הורג חיידקים, והוא חקר איזה חומר שבתוך העובש הזה, ואז הוא מצא בעצם את הפניצילין, שהיא התרופה. מה שזה עושה, זה פשוט הורס חיידקים, זה הורס את התפנים שלהם, פוגע מהשכפול שלהם, אבל זה ספציפית אך ורק לחיידקים. אנטיביוטיקה היא תרופה כנגד חיידקים, היא לא יעילה נגד וירוסים. ולכן, תודה רבה, שחק על הגיגול המהיר, פלמינג. אנטיביוטיקה לא הורגת וירוסים. ולכן, שוב, אנחנו נתקלים בבעיה, כי לקחת אנטיביוטיקה נגד הקורונה לא יעזור לנו בכלל, כי וירוסים פועלים בצורה מאוד מאוד שונה מחיידקים, יש הבדל מאוד מאוד משמעותי. בפועל, כדי להרוג וירוסים, אנחנו עוד צריכים להשתמש במערכת החיסון הייחודית של הגוף שלנו, אמרנו כל היצור נוגדנים, מפרציטים וכו', או בעזרת קבלה של חיסון, שזה גם משהו שהוא נושא בפני עצמו, אבל אני כרגע רוצה לעצור, כי יש עוד שתי דקות עד שהמפגש הזה יסתיים, אז ככה, אני כן רוצה להמשיך בשיעור, כי אני כן רוצה לדבר גם על חיסון, להבין קצת על החיסונים, ובעיקר אני רוצה לתת לכם יותר מקום לשאול שאלות. היו שאלות ששואלים תוך כדי, ולא הספקתי לענות על כולם, אז מה שאני אעשה, אני אשלח לכם עכשיו טופס, בטופס הזה אתם גם יכולים לבחור שעה לגבי ההמשך של השיעור הזה, אנחנו נמשיך את השיעור הזה, שוב, מתי שנוח לכם, אתם מבחינתי בוקר, צהריים, ערב, אין בעיה, פשוט אני רוצה באמת שיהיו כמה שיותר נוח, כן? ויהיה לכם שם אפשרות לכתוב שאלות. אז אם יש לכם שאלות נוספות שאתם חושבים עליהן, אתם יכולים כבר לשלוח לי אותן, אני אעבור עליהן לפני, אני אכניס אותן למצגת, ואז יהיה לנו על מה לדבר בשיעור הבא. עכשיו אני כבר אומר, זה רוב הסיכויים יהיה, כן, או מחר או מחרתיים, אני שוב, אני אשלח לכם טופס, תמלאו אותו, תבחרו יום, שעה, שאלות שיש לכם, ואנחנו נמשיך לדבר על הנושא הזה. אוקיי? אז אנחנו עוצרים פה להיום, אם יש לכם עוד דברים, שאלות, אני עדיין זמין בקבוצת וואטסאפ שלנו. שיהיה לכם לילה טוב, חבר'ה. זידן.